שלום, במודל יש כלי חדש מאפשר לנו לשמור באופן אוטומטי את הטקסט שאנחנו כותבים בפורום במקרה שאנחנו מוחקים אותו בלי כוונה ואז להביא אותו מחדש. נעשה ניסיון. אני כותב טקסט בפורום, הודעה לכל הסטודנטים. אין אף אחרי 50 אותיות או דקה, הכלי שומר את זה אוטומטי. אם אני מוחק אותו בלי כוונה, למשל אני עושה נניח שאני עכשיו מוחק את זה, אני יכול להביא אותו מחדש אם אני לוחץ פה. אוקיי, וזה חוסר, לפחות לשמירה האחרונה. כדי להתקין את זה, כי זה לא by default, זה לא בא מההתחלה, אנחנו צריכים להיכנס לפרופיל שלנו, לערוך את הפרופיל ולאפשר את ה-Advanced HTML. לעשות Save, ואז פעם הבאה אנחנו נראה עוד פעם את האייקון הזה של הכלי שמאפשר את הגיבוי. תודה.